אתה, מה אתה שואל בעצם? תשאל עוד פעם, מה השאלה? זאת אומרת, האמת שזה היה לי כאן רעים בראש, כאילו אמרתי להורים שלי אישית, אמרתי להם, הם אמרו לי, המטרה זה... אתה רוצה לדעת למה אתה לא יודע מה המטרה של החיים? רגע, תעצור, רגע, תסתכל עליי. תסתכל. אתה עכשיו שואל מה המטרה של החיים, נכון? שאלת את זה קודם, נכון? נכון או לא נכון, עובדתית, נכון? כן. אתה רוצה לדעת למה אתה לא יודע מה המטרה של החיים? אתה רוצה לדעת מה המטרה של החיים? רגע, תענה לי למה שאני שואל. אתה רוצה לדעת מה המטרה של החיים? כן. אתה רוצה לדעת למה עד עכשיו אתה לא יודע מה המטרה של החיים? כן. תשובה. עד עכשיו לא גילית מה המטרה של החיים, כי אתה הולך סחור סחור. סחור סחור ברונדלים. אתה צריך להגיע לחיפה, אתה נוסע דרך כל כדור הארץ, ועושה עוד שלושה סיבובים, בסוף מגיע לחיפה, אתה נגמר, רגע, תתראה עד הסוף, לא. אתה הגעתי מאוד מהר? בטעות הגעת מהר, זה נס. זה הרכבת הנכונה. תקשיב, בסדר, היה לך פוקס. בסדר? פוקס. אני לא אומר, תתרכז, אני לא אומר שבשום דבר בחיים אתה לא עושה זה. יש לך בחיים, במחשבות, שיש לך שאלה, אתה לא שואל אותה, אתה שואל 100 סיפורים מסביב, אמא שלי אמרה לי, וסבא שלי אמר לי, ואמרתי לו, והוא באמת אמר לי, והייתי בטוח, וחשבתי, ולא חשבתי. עכשיו, אני לא נגד הסיפורים, רק שתבין שאתה צריך ללכת דוח, בדרך הקצרה ביותר, אתה יודע, אתה רוצה להבין מה תכלית החיים? לא גיליתי את הדרך הקצרה. אז אני מסביר לך מה עכשיו הדרך הקצרה. Okay. אם אתה רוצה לדעת מה תכלית החיים, ואתה שואל אותי מה תכלית החיים, אתה צריך לשאול אותי מה תכלית החיים. ברגע שאתה מתחיל לספר לי סיפור, אמא שלי ואבא שלי, ודיברתי איתם, זה רגע, זה לא מעניין. הסיבה שאתה עד היום לא מצאת מה תכלית החיים, זה בגלל שאתה הולך לפסטיבל מספרי סיפורים. וזה לא רק אתה, גם היא, רגע, ומה שאני אומר לך, גם אמרתי לה קודם את אותו דבר. היא רצתה לשאול אותי שאלה אחת, והיא לפני כן סיפרה לי סיפור על אמא שלה, שלא קשור בכלל לשאלה. רציתי להביא דוגמה להמחשה, אבל אני מבין... לא, אין המחשה. אתה רוצה להגיע לחיפה, תגיד אני רוצה להגיע לחיפה. אל תספר לי סיפורים, תקשיב, רציתי, חשבתי להגיע לבאר שבע ולא הסתדר לי, אני רוצה... זה היה סיפור להמחשה, אני לא מספר אותו. אני מבטר על זה. לא להמחשה ולא לא להמחשה. כשיש לך משהו, תתרכז בו. כמו קודם, היה לך... אני מניח שאני מדבר איתך, אתה לא צריך המחשות, זה דוגמאות. אלה יש שני ילדים בגנון. בסדר, זה מה שיש. אבל עכשיו אנחנו נתקדם, למרות שהם בגנון, אנחנו צריכים להתקדם. תקשיב. ומה הסיבה, עכשיו בוא נתרכז, מה הסיבה שגם היא לא יודעת מה תכלית החיים? מה הסיבה? מאותה סיבה שאמרתי לו. מה אמרתי לו? אמרתי לו, אתה הולך סחור סחור ולא הולך ישר לשאלה. עכשיו, היא אותו דבר. מזה? היא, אותו דבר. כן, היא וגם הוא. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מצד אחד היא יושבת פה, אומרת, אני רוצה להבין. מצד שני שאנחנו מדברים, יש לה בראש עוד מחשבות. אז זאת אומרת, היא לא כולה רוצה להבין. אחר כך היא תספר לי סיפורים, אני כל החיים מחפשת, ואני מחפשת, ואל תשאל אפילו שאני מדליקה את הסיגריה, אני מרוכזת. אני חושב שאני, 95% כל הזמן קשוב אליך. אני חושב שזה לא משנה עכשיו. עכשיו שנייה, בעיקרון. זה, הבן אדם עובד על עצמו. הוא מצד אחד אומר, כל אחד. כולם. מצד אחד אומר, אני מאוד רוצה להבין, מצד שני הוא גם חשוב לו עוד דברים. כשתרצה להבין אתה תבין. זה לא, אין פה משחק. אולי זה כל כך קשה להבין, שבאיזשהו מקום אתה לא רוצה להבין את כל האנרגיות, כי אז אתה תלך לאיבוד. יכול להיות מלא דברים. שמאוד מחשבות אתה תוצץ בסוף. יכול להיות. אגב, אני גם שמעתי שמישהו, פעם אמרו לי משפט, כאילו... אני מוכר לך שיטה שאומרת שמרוב מחשבות תתפוצץ בסוף, ולכן תחשוב מספיק ובסוף תתפוצץ. זה השיטה שלי. השיטה שלי אומרת שמרוב מחשבות תתפוצץ בסוף. אתה רוצה להתפוצץ, להפוך להיות אלוהים? תראה, אתה בן אדם מצומצם. אני חושב המון וחוקר המון. לא מספיק. אתה צריך לחשוב עד שתתפוצץ. עד שהאני שלך יתפוצץ ותהפוך להיות אלוהים. תבין? כן, אני מרגיש שאני לא מממש עדיין את הפוטנציאל האישי שלי, ויש לי עוד הרבה מה לממש. נכון, כי אתה צריך להתאמץ עד שהפוטנציאל שלך יתפוצץ החוצה, ואז תגלה את הפוטנציאל של האלוהים שבתוכך. ואיך אני, ואני אמור להגיע למצב שאין לי עוד מה להתקדם ולהשתפר? כן. אוקיי, איך אני יודע שאני שם? כשלא תהיה לך שאלה אם אתה שם. אוקיי. אז בקשר לשאלה, אוקיי, אמרת לי שלא לתת דוגמאות ומחשות, אבל חכה. מה לתת התשובה? חכה. תשובה? חכה. תבין משהו בעיקרון.
קודם כל, מי שרוצה, עכשיו פה אני רוצה להסביר לכם עוד נושא. הוא מנסה לשאול מה תכלית החיים. עכשיו, מה שאמרתי לו, זה שהוא לא מבין מה תכלית החיים, כי הוא לא הולך ישר לשאלה. רגע, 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 תתקן. אל תתקן שום דבר, אל תתקן שום דבר. אל תתקן אגב, אני קראתי כל מיני דברים שמובנים מה אני תכלית החיים, ואני לא מסכים עם זה כי יפה, אני... יפה, יפה. מה עכשיו אתה עושה? עוד פעם מספר סיפור לא רלוונטי. נכון? קראתי גם דברים שלא מסכים איתם. מה זה מעניין? ברור שאתה לא מסכים איתם, כי אם היית מסכים לא היית שואל, נכון? אז לא היית צריך להוסיף את המידע הזה, זה מידע שהוא לא רלוונטי. אני מניח שלפני שבאת לפה, הגיוני שפעם אחת שאלת מישהו מה תכלית החיים, והוא לא נתן לך תשובה, אני מניח. זה ברור. לא צריך לספר את זה. עכשיו אני רוצה שתבין עוד משהו. מה שאמרתי לו, יש בזה שני רבדים. רובד אחד אומר שבגלל למה לא קיבלת תשובה לשאלה? כי לא מיקדת את השאלה. שאלת שאלה בצורה מפוזרת, לכן לא קיבלת תשובה לשאלה. אז זה משהו כללי שהוא נכון לגבי כל השאלות, כל התשובות. אבל לגבי הנושא, הבנו? אבל לגבי הנושא של תכלית החיים, יש פה משהו יותר עמוק. הוא לא מבין מה תכלית החיים כי הוא לא תכליתי. זה המהות של המיקוד. אתה רוצה להבין מה תכלית החיים? תהיה בן אדם תכליתי קודם כל. תתבונן לתוכך, מה התכלית שלי? אם אתה שואל שאלה, מה הוא מנסה? אני לא מעשי כאילו? כן, אתה יותר מדי מעשי. יותר מדי מעשי? כן, כן, אתה לא תכליתי. אתה צוחק או שאתה רציני? אני רציני לגמרי, ותקשיב, אני מסביר לך. רגע, מעשי ותכליתי זה לא אותו דבר? לא. מעשי זה מישהו שרגיל לעשות, תכליתי זה מישהו שחושב מה הוא עושה. אתה יותר מדי עושה, פחות מדי חושב. איך אני יודע? כי זה מה שאמרת לו קודם, תעשה ואל תחשוב. מאוד פשוט. האמת שאני... לא, לא, תתרגל. מראש שאני חושב, לפעמים אני אומר לעצמי, מראש שחשבתי הרבה. אז למה לעשות? אז לא, אולי אני מנסה לך בגישה קצת הפוכה, ואני אומר, אתה צריך לחשוב עוד יותר. עכשיו תקשיב שנייה. בוא נתקדם. מה השאלה, מה מהות השאלה, מה תכלית החיים? הוא שואל, אני רוצה להבין למה אלוהים עשה. נכון? אבל אתה רוצה להסתכל על העולם בפרספקטיבה של אלוהים, שהוא כאילו רוצה מנקודת המבט של אלוהים להסתכל על העולם. אבל איך אתה תבין מה התכלית של העולם מנקודת המבט של אלוהים, אם אתה אפילו לא מבין מה התכלית שלך? זה אותו שאלה בערך, לא? זה דומה, אבל תתרכז. אתה רוצה להבין מה הסיבה שאלוהים עושה? אתה אומר, אני מת להבין. אתה אומר לי לצמצם שאלות, לעבור שאלה אחרת. לא, לא, ללכת לשאלה הקלה. אם אתה לא יודע לפתור אחד ועוד אחד, איך אתה יודע לפתור 80 וכפול 70? אז כאילו, אתה אומר, שאלה שהיא לא נכונה, אני צריך לשאול את כל מותי. לא אמרתי שהיא לא נכונה. היא נכונה, אבל יש דרך להגיע אליה. היא נכונה, השאלה מה התכלית. נכון, נכון. אתה רוצה להרים משקולת של טון, נכון. אבל לפני טון צריך להרים קילו. אם לא תרים קילו, איך אתה... עכשיו, בן אדם שהוא מדבר, והוא לא תכליתי. מה זה אומר הוא לא תכליתי? הוא לא חושב, רגע, למה אני שואל את זה? למה אני אומר את זה? למה אני מוסיף את המידע הזה? מה התכלית? מה התכלית? אז אם הוא לא מבין מה התכלית של עצמו, איך יבין מה התכלית של אלוהים? לכן שלב ראשון... אני באמת לא מבין לגמרי מה התכלית שלי, אבל המון ככה. תתרכז, תתרכז, תתרכז. יש מישהו שמר, הרוב אנשים אומרים... תתרכז, תתרכז. מה התכלית של החיים שלך? אני לא טוען שאתה מבין, ואני לא טוען שאתה צריך להבין. כדי להבין מה התכלית שלך, אתה צריך להבין מה התכלית של אלוהים, בסדר? אף אחד לא מבין. אני עכשיו אף אחד לא מבין מה התכלית של החיים. אני אומר משהו אחר. כשאתה אומר משפט, כשאתה שואל שאלה, אתה צריך לשאול את עצמך, מה התכלית שאני שואל את השאלה? כשאתה מספר לי, קראתי קודם מישהו שכתב תשובה ולא קיבלתי אותה, אתה צריך, כשאתה אומר את המשפט הזה, לשאול את עצמך, למה אני אומר אותו? מה התכלית שאני אומר אותו? לא שואל אותה, אני לא מבקש ממך שתבין מה תכלית חייך ואחר כך תבין מה תכלית העולם. כי כדי להבין את תכלית חייך, אתה צריך להבין מה תכלית העולם. אתם מרוכזים איתי? כן. אני לא מצפה ממנו שקודם יבין מה תכלית חייו ואחר כך להבין מה תכלית מצד של אלוהים, כי הוא לא מבין מה תכלית חייו, אבל שהוא לא מבין מה תכלית מצד אלוהים. אבל בפעולות שאתה עושה, בפעולות כשאתה מדבר, כשאתה מספר סיפור, כשאתה אומר משהו, מה התכלית, אני אתן לך עוד דוגמה. קודם דיברתי עם החבר שלך, ואתה ענית תשובה, נכון? שאמר, דחפת לו תשובה. עכשיו, למה נתת לו תשובה? כי רצית לעזור לו. ראיתי שהוא מתבייש. בסדר, בסדר. שנייה. אבל אם היית חושב עוד טיפה, קצת יותר תכליתי, רגע. לא היית צריך לדבר. זאת אומרת שמה לא עשית? לא חשבת מספיק. יותר מדי עשית ופחות מדי חשבת. יכול להיות שמלאור ניסיוני שלפעמים בדברים מסוימים שחשבתי הרבה, זה לא עזר לי. כי לא חשבת מספיק.
כל פעם שחשבת וזה לא עזר לך, זה בגלל שלא חשבת מספיק. אם היית חושב עוד קצת, היית מגיע לפתרון. אוקיי. אני רוצה להסביר לך משהו. אני עושה כל מיני פעולות בסיסיות, ואני, התכלית המהותית ביותר, אני לא מבין. למה אני בכלל... אני לא מבקש ממך שתבין את המהותית ביותר. אוכל ולחיות, אבל למה אני חי? אני מסכים, אני מבין את השאלה. השאלה ידועה. אתה רוצה להבין מה התכלית של החיים? תנסה להבין מה התכלית של הפעולות הבודדות, שאתה מספר סיפור. לא רק מה התכלית, אלא מה קורה אחרי החיים, כי... שמת לב מה עשית עכשיו? התפרצתי. לא, לא התפרצת. תראה, תרכז. אמרנו מה תכלית החיים, עכשיו עברת, אני רוצה להבין מה קורה אחרי החיים. נכון? עכשיו שנייה. או שחשוב לך יותר מה תכלית החיים, ואז לא היית צריך... אני רוצה את הסוף לסיים. או שחשוב לך יותר מה תכלית החיים, ואז לא היית צריך לשאול מה קורה אחרי החיים. או שחשוב לך יותר מה קורה אחרי החיים, ואז לא היית צריך לשאול קודם מה תכלית החיים. או שחשוב לך בכלל משהו אחר, שבגלל לא אתה שואל מה תכלית החיים ומה קורה אחרי החיים, ואז היית צריך לשאול אותו. אבל לא ייתכן שאתה עובר בין שאלות. כי אם אתה חשוב לך להבין משהו, איך אתה כל הזמן עובר בין שאלות? זאת שאלה שאני אומר שאני גם שואלת אותה. אז אתה לא מורכז במאה אחוז בשאלה. אם באמת היה חשוב לך להבין מה תכלית החיים, אז איך פתאום תוך כדי שיחה אתה קופץ לי לנושא אחר? כי יכול להיות שאני חושב באיזשהו מקום בתוכי, שאי אפשר להבין את זה בלי להבין את זה. אולי מה שחשוב... רגע. אז היית צריך להגיד את זה. היית צריך להגיד, אני חושב שבלי להבין מה קורה אחרי החיים, אי אפשר להבין מה תכלית החיים, אבל אתה לא אמרת את זה, אתה עברת לשאלה, אמרת, ומה קורה אחרי החיים? היה לך רצון לדעת מה קורה אחרי החיים, בלי קשר למה תכלית החיים. ששאלת בראש שלך, שאמרת את המשפט, מה קורה אחרי החיים, אתה לא היית ממוקד רק שזה דרך לדעת מה תכלית החיים. אתה היית, כי מעניין אותך לדעת מה קורה אחרי החיים. זאת אומרת שלא היית מספיק תכליתי בדיבור. לא הצגתי את זה מספיק ברור. לא, בוא נחדד, לא הצגת את זה בצורה תכליתית. כי אם התכלית שלנו זה להבין מה תכלית החיים, אז כשהצגת את השאלה, לא הצגת אותה בצורה שמשרתת את התכלית. אוקיי, נכון, אני קצת מדבר פה בצורה קצת ספונטנית וקצת יצרית אולי. בשידור חי. תקשיב, קודם כל כך את החיים כליל, אוקיי? עכשיו בוא נתקדם. עכשיו בוא נתקדם, תבין. אתה רוצה להבין מה תכלית החיים? אתה חייב לפתח חשיבה תכליתית. להיות תכליתי, ממוקד מטרה, לא להתפטר. אתה אומר מילה, למה אמרתי את המילה הזאת? למה? באיזה סיבה אמרתי אותה? למה אני אומר אותה? תוך כדי שאתה מדבר, אתה צריך יותר אני. למה אני אומר את זה? למה אני לא אומר את זה? מה אני חושב? למה אני מרגיש? אם תהיה תכליתי בזה, זה יביא אותך להבין את התכלית של החיים. לא תהיה תכליתי בזה, לא תבין את תכלית החיים. זה הדיל. למשהו? ביום יום שאתה עושה פעולות, דוגמה, נגיד עכשיו אתה משחק עם הכוס, למה אני משחק עם הכוס? מה התכלית שלשמה אני משחק עם הכוס? אתה חייב להיות ערני לעצמך, להתבונן, למה אני עכשיו עושה ככה עם הכוס? למה? אם תסתכל על הדברים הקטנים, בסוף אולי תבין את הדברים הגדולים. אוקיי, יש מלא אנשים, תקשיב, יש מלא אנשים בעולם ששאלו מה תכלית החיים. מלא אנשים. אף אחד לא מצא איזה משהו מספק, בסדר? עכשיו, למה? כי כל אלה ששאלו, הם היו פלצנים, מה שנקרא, הם שאלו רק מה תכלית החיים. אבל ביום יום לא בדקו מה התכלית של מה שהם עושים. לא ברמה של למה עכשיו עוזזתי את הכוס ימינה או שמאלה. שאלו מה תכלית החיים. תבין? אבל אף אחד לא בודק. אבל אף אחד לא בודק, תכלס, מה איתי, מה אני עושה, למה אני... זה ששאלת למה איזה סתקוס, זה לא היה, לא מצוין, לא צריך להם לשאול את עצמי. אתה סתם שאלת את זה בצורה. לא, היית צריך. אני אומר שכל פעולה שאתה עושה, היא צריכה להיות תכליתית. מה זה אומר תכליתי? זה אומר שאסור לעשות שום פעולה בלי לחשוב מה התכלית שלה. לעשות משהו. בלי לחשוב. להרים את הגבות זה גם פעולה? אם אתה מודע לזה, זה פעולה. אם אתה לא מודע לזה, דוגמה, הדם זורם בגוף שלך ואתה לא מתאמץ, נכון? יש דם, אז אתה לא צריך לחשוב למה הוא זורם. אבל אם אתה הולך ועושה פעולה, למה אני עושה את הפעולה? על כל פעולה. זה בסוף יביא אותך לשאלה, ולמה העולם קיים, ואז תקלט את התשובה. אבל בן אדם שאפילו ביום יום הוא מפוזר במחשבות, אני אתן לך דוגמה, אני בטוח שזה לא רק על זה, כל אחד ואחד. אם נפתח את המחשב שלך, נגיד, מחשב, מחשב, יש לך מחשב, יש מחשב, בסדר? ונסתכל בדסקטופ,
יש דסקטופ, נכון? השולחן עבודה. אנחנו נראה שהאייקונים שבדסקטופ לא מסודרים בצורה תכליתית. יש לנו כל מיני אייקונים, זרוקים, ואחד נמצא פה, ואחד נמצא שם. זה פעם אני מסדר, אבל זה תמיד שהוא מתרגל. יפה, יפה. זאת אומרת שכרגע בשעת מבחן זה לא תכליתי. יפה. זה נקרא חוסר תכליתיות. הבן אדם לא אכפת לו מה התכלית. בן אדם שהדסקטופ שלו לא מסודר, יכול להיות שהוא כל כולו מרוכז בתכלית. לכן הוא לא מסדר את הדסקטופ. בסדר? גם זה יכול להיות. אבל הוא לא מסדר את המחשב, לא בגלל שהוא מרוכז, הוא כל יום חושב מה תכלית החיים, שהוא שכח לסדר את השולחן עבודה. הוא מרוכז במה שקורה בשולחן עבודה, אבל לפעמים הוא גם שואל מה קורה עם התכלית. אז אתה צריך להתחיל מהדברים הקטנים, שהתיקיות שלך במחשב יהיו מסודרות, שהבגנים שלך יהיו מסודרים, שכל דבר יהיה לו מקום. בבית יש מקום לכל דבר. אבל יהיה לך, מה זה סדר? סדר זה תכליתיות, שאתה מסודר בראש, שהמחשבה מסודרת, יש תכלית, יש מטרה. למה אני שם את זה פה? למה אני שם את זה פה? אבל אתה יודע פה, אם הייתי עונה למה שאתה אומר, אתה כאילו אומר, תסדר את החדר. לא אמרתי את זה. אמרתי תהיה תכליתיות. תסדר, תסדר עם בית, עם הרמונים. כל דבר שחשוב. לא, אני אמר לך. לא, אני יודע, זה שזה נשמע, זה נחמד. יש מה נשמע ויש מה אמרתי. צריך להיות ממוקד. אני לא אמרתי לך תשיג בית. אמרתי לך משהו אחר, שמה שאתה עושה, תעשה אותו בצורה של מודעות. כשאתה שותה, אוכל, תהיה מודע מה אני אוכל, מה אני שותה, זה טוב לי, זה לא טוב לי, למה אני אוכל את זה? כי אני רעב, או כי אני עצבני, או כי, אני לא, או כי שכחתי שאני לא צריך לאכול. בדברים ביום-יום אני מדבר איתך. למשל, לאכול אוכל בריא? לא, תתרכז. אני לא אמרתי לך לאכול אוכל בריא. מבחינתי, תאכל אוכל לא בריא. רק כשאתה אוכל, שתשאל את עצמך, מה התכלית שאני אוכל? למה אני אוכל? אני אוכל כדי להיות בריא? אני אוכל כי אני רעב? אני אוכל כי בא לי לאכול? אני אוכל כי זה עושה לי כיף? לא אמרתי לך מה לאכול. מה אתה רוצה לאכול? אתה רוצה להיות צמחוני? תהיה צמחוני. אתה רוצה לזה מה שאתה רוצה. אבל למה? למה אתה עושה את זה? תשאל את עצמך למה. זה נקרא תהיה תכליתי. תתבונן מה התכלית. טוב. מי רוצה להוסיף על הנושא הזה? הבנו? אני חושב שהבנו ולא, כי אתה... מה הבנת? רגע. אני לא, נכון, לא עניתי. אז מה? אבל הסברתי לך את הדרך. אתה רוצה, זה כמו שעכשיו אתה נכנס ל... אתה עכשיו דוגמה, נגיד שעכשיו היית שומע בום חזק. בסדר? בום. היית מסתכל לחוצה ורואה בשמיים פטריה גרעינית. פצצה גרעינית מתפוצצת. אתה שעכשיו הולך לאוניברסיטה ואתה שואל, אני רוצה להבין איך זה עובד. ואז הדוקטור אומר לך, אתה רוצה להבין איך זה עובד, אתה צריך לעשות קורס. זה וזה וזה וזה. אתה אומר לו, תקשיב, התשובה שלך לא עונה לי. אתה לא ענית לי איך זה עובד. הוא אומר לך, נכון, אני גם לא יכול להסביר לך איך זה עובד. אתה רוצה להבין איך זה עובד, קודם כל תעשה את הקורס מבוא. איך אתה מצפה שאני אסביר לך מה התכלית של החיים מהצד של אלוהים, אם אתה לא מבין מה התכלית של הפעולות הבסיסיות שאתה עושה? אוקיי, אז אתה אומר שזה יוצר יותר סדר, יותר בהירות, לחשוב על הלאה, לדברים הבאים. תסביר, מה אמרת? אתה אומר, בפרטים הקטנים, היותר שוליים כביכול, תהיה תכליתי, ואז תפנה לשאלות יותר גדולות. ואז ממלא אתה תגיע אליהם עם התשובה. אין שום אפשרות שאני אסביר לך, למרות שתמיד יש אפשרות. למה יש לי אפשרות להסביר לו במאמר מוסגר? כי בסוף הוא לא צריך להבין. אתה לא צריך הקדמות, אתה בסוף צריך לא להבין. אתה רוצה לדעת מה התכלית החיים? תשובה, אין הבדל בין תכלית ליש תכלית. מה? לא הבנתי. בסדר, אתה בסוף צריך בלי להבין. אין הבדל בין אין תכלית ליש תכלית? כן, זאת התשובה. עכשיו, מאיפה הבאת את זה? לכן... הלימודים שלו לא יעזרו לו להבין, אפילו עוד ירחיקו אותו מלהבין, כמו של מה התכלית, מה התכלית, מה התכלית, בסוף הוא מבין שאין הבדל. אבל אני בא להגיד שזה לא נכון, כי באוניברסיטה אתה צריך לעבור מסלול מפרך עד שתבין. פה אתה לא צריך, אתה צריך להפסיק להבין. תפסיק להבין שיש הבדל בין יש תכלית לאין תכלית, תבין שאין הבדל. כן, אבל להעלץ... בסדר, אני רק רציתי לתת עוד פרספקטיבה שתראו שבעיקרון אתה לא באמת צריך לעבור את ההקדמות, כי בסוף אתה לא צריך להגיע לשום מקום. אז אתה לא באמת צריך להתאמץ. אם היית צריך להגיע לשם, אז אתה צריך לעבור, אבל אתה לא צריך להגיע לשם, זה טוב איפה שאתה פה.
גם לא להבין מה התכלית זה טוב, גם להבין מה התכלית זה טוב, גם לחשוב שאין הבדל זה טוב, גם לחשוב שמה שאתה רוצה זה טוב. עכשיו, אבל אני אחזור לך להיבט ההפוך. ההיבט ההפוך אומר שאתה לעולם לא תדע לפתור משוואה בעשרה נעלמים, אם אתה לא יודע לפתור משוואה בשני נעלמים, בין נעלם אחד, אתה מסכים איתי? אין אפשרות לפתור משוואה בעשרה נעלמים, לא פתעת בשני נעלמים, לכן קודם כל אתה חייב. יש אפשרות, אתה יודע שאתה... נכון, אבל אם אתה לא יודע להשתמש בו בשביל פעולת חיבור, אתה תדע להשתמש בו בשביל פעולת נעלמים. אתה יודע, אתה יכול לחשב בשבילי, לא? לא, אני יכול, אבל בסוף אתה צריך להבין את זה. נכון. אתה יכול להסביר ולהניח איתי מה אני מבין, לא? כן, תשובה. אתה רוצה למה תכלית? כן. אין הבדל בין יש תכלית לאין תכלית, זאת התשובה. הבנת בכוחות התכלית? אז... שנייה, אני ישבתי עם עצמי, עשיתי את החישובים, פתרתי שתי נעלמים, שלושה נעלמים ועשרה נעלמים, בסוף הגעתי למסקנה שאין הבדל בין יש תכלית לאין תכלית. עכשיו, אתה מסוגל להבין את זה? זאת התשובה הסופית. אני מבין מזה שאין כזה דבר תכלית בכלל. לא אמרתי את זה, אני מסכים. זה מה שאתה מבין מזה, זה לא מה שאמרתי. אני מבין מזה ש... אני לא מבין את זה, אתה לא מבין. זה מה שאמרתי, מה אמרתי? זה מה שאמרתי, נכון? אני לא מבין את זה. ולכן, כדי שאתה תבין את זה, עכשיו אתה אומר, איך אני אבין את זה? זאת אומרת, איך אני אבין את זה? תשובה, אם אתה ביום יום שלך, שאתה מוציא משפט מהפה שלך, מוציא משפט, למה אני אומר אותו? כל משפט, למה אני אומר את זה? למה אני אומר את זה? אם תתבונן מה התכלית של מה שאתה אומר, בסוף... כן, זה גמור, אני מדבר פחות. שידבר פחות, שידבר פחות, יותר טוב. יש משפט שאומר, גם אוויל מחריש חכם יחשב. דבר פחות, לא ידעו שאתה טיפש. דבר פחות, ואז אולי אם תהיה תכליתים, בסוף תבין, עכשיו הבנתי שאין הבדל בין יש תכלית לאין תכלית. אבל אתה